ערב שבת שלום צופים יקרים, אנחנו נמצאים בערב שבת קודש, פרשת בלק. ויער בלק את כל אשר עשה ישראל האמורי. בלק מסתכל ורואה שעם ישראל זה משהו לא מובן. עם כל כך קטן, ואיזה בלגן הוא עושה, אף אחד לא יכול כנגדו. מה הוא אוהב? חושב ואומר, יש פה משהו שעומד מאחורי הדבר הזה. הרי בכוח, בוודאי שיש הרבה יותר חזקים, ואומות העולם הרבה יותר גדולים במספר. אז מה הכוח של עם ישראל? ראה שיש להם את משה רבנו, שיש לו כוח בפה, שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אמר, בטח זה היסוד של עם ישראל, הכוח שלהם, אני אחפש מישהו שיש לו כוח בפה. הלך לבילעם, בילעם היה הנביא של אומות העולם, שלצערנו לקח את הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לו, ועשה עם זה דברים לא טובים. במקום לקח את הכוח הזה שהשם נתן לו ולהשתמש בזה לטובה, הוא הלך לקלל את עם ישראל, לעשות מזה רק רע. לצערנו, יודעים מה סופו. לקח בלק את בלעם, ואמר לו, בוא איתי לקלל את עם ישראל. לכאורה, בלעם רשע מרושע. איך הקדוש ברוך הוא בכלל נתן לו כוח של נבואה? בוודאי שהנבואה היא ברמה מאוד מאוד ירודה, זה לא כמו הנביאים שלנו, להבדיל. אבל איך נתן לו כזה כוח? אומר המדרש, כיוון שלעתיד לבוא יבוא אומות העולם לפני הקדוש ברוך הוא ויגידו לו, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה? חטאנו? אין לנו נביא. לעם ישראל היה נביא, משה רבנו, שהדריך אותם. לנו לא נתת לאף אחד את המדריך שלנו. אז מה אתה רוצה מאיתנו? אין לך לבוא בטענות אלינו. אמר להם, הקדוש ברוך הוא ניתן לכם, נתן להם את בלעם. והנה, התוצאה מה יצא ממנו. איך בן אדם כזה תמים, כוח נבואי לכאורה? אלא אומרים חז"ל, שהכוח של הנבואה שלו היה בעין שלו. היה לו עין אחת שהייתה מחוץ למקומה, הייתה תלויה באוויר, ושם היה כביכול שורה אותו כוח נבואה, לא בגוף התמה שלו. תוספות מביא במסכת ברכות, מה יכול היה בלעם לעשות? שם הגמרא מביאה שיש זמן בכל יום שהקדוש ברוך הוא כועס, שנאמר ואל זועם בכל יום. אומרת הגמרא, וכמה זעמו? רגע, יש מידת הדין מתוחה בשמיים, שנמצאת פעם ביום, שבר מינן, מי שאומר משהו לא טוב בזמן הזה, בר מינן זה נתפס ויכול לקרות. אז אותו בלעם פשוט היה יודע מה הזמן שעמידת הדין שולטת, היה מקלל, רוצה לעשות מה שהוא רוצה בזמן הזה וככה, הוא היה מרוויח את מה שהוא רוצה לעשות. מה שהקדוש ברוך הוא עשה באותה תקופה, שהוא לא כעס בכלל. שם הגמרא מביאה כמה זה אמור, רגע אחד בלבד. אומר תוספות, מה יכול להגיד ברגע? רגע כממרה, זה כמו שאתה אומר, רגע זה הזמן. יכל להגיד בר מינן קלם, רגע זה שלושה אותיות. אותו דבר קלם, יכל אחד מסוים לומר אחד אותה עם ישראל. תירוץ נוסף אומר תוספות, שכמו שאם הוא היה מתחיל ביתר בזמן הזה, אז הוא יכל לסיים ולהגיד מה שהוא רוצה. והקדוש ברוך הוא באותה תקופה לא כעס בכלל, ככה שבלעם לא היה לו מה לעשות. רואים פה רבותיי, כמה כוח שיש לאדם בפה שלו. כמה אדם יכול בפה שלו לומר משהו, וחלילה וחס יכול לקרות. לפעמים אדם חושב שהוא מועיל, הוא אומר לבן שלו, לחברו, תיזהר, אתה תידרס. תיזהר, אתה טיפול, תיזהר, קבל מכה. ובאמת בסוף זה קרה, כך אומר, אמרתי לך. אבל הוא לא מבין שבגלל שהוצאת את זה מהפה, באותו רגע, אולי זה יתקבל בשמיים, ואותו אחד קיבל את המכה בגללך. צריך מאוד להיזהר בדבר הזה, מובא ששני מלאכי השרת מלווים לו לאדם. אנחנו אומרים, הרי בערב שבת, שלום עליכם, מלאכי השרת, אותם מלאכי השרת שמלווים אותנו. השולחן ערוך כותב שאדם שנכנס לשירותים צריך לומר, יתכבדו, מכובדים וכולי. אנחנו היום לא נהגנו לומר את זה, כי אנחנו לא יכולים לומר על עצמנו שכל כך ראויים שילוו אותנו מלאכים, אבל כן, מלווים לו את האדם. אדם יכול לומר לפעמים מילה רעה חס ושלום, והמלאך שלידו אומר אמן, השם רחם. ולהבדיל, אדם אומר, מברך את חברו, אומר אמן, יכול להיקלט, וזה מה שנאמר, אל תהי ברכת ידיעות קלה בעיניך. אתה לא יכול לדעת לפעמים שאפילו יהודי פשוט בירך אותך מכל הלב, והמלאך שלידך ענה אמן, זה יתקבל בשמיים. ממילא בלק חיפש אחד שיש לו כוח בפה. אומות העולם, כוחי ועוצם ידי זה עשיו, על חרבך תחיה. עם ישראל הם קטנים, אין הרבה בה, אנחנו 0.02 בעולם רבותיי, מיליארדים גבי מיליארד, אנחנו כלום. מה הכוח של עם ישראל? לא הצבא ולא שום דבר, זה חובת ההשתדלות שלנו. מה הכוח? אל תהי תולעת יעקב. מה תולעת כוחה בפיה? אף ישראל כוח בפיה. אין שום היגיון בעולם אנחנו קיימים היום. כל העולם רוצה להרוג אותנו, לחלות אותנו, לחסר אותנו. ואיך אנחנו עובדים כפסה אחת ושבעים זאבים? רק על ידי הפה, רק על ידי התפילה, רק על ידי לימוד התורה, זה דבר היחיד שמחזיק אותנו. ומילא רבותיי, בואו ננצל את הכוח בפה שיש לנו. בלימוד התורה, בדיבור טוב על השני, בלברך את השני, בלחייך לשני. ואם נלך ככה, בוודאי שאנחנו ניכנס לימים הבאים עלינו לטובה, שבוע הבא י"ז בתמוז, מתחיל שלושת השבועות. ימים שהם קשים לעם ישראל, ימים של בין המצרים,
שאנחנו מתקדמים לקראת תשעה באב, שבו נחרב בית המקדש בעבור שנאת חינם, ואם אנחנו נלך בצורה כזאת של לדבר טוב על השני ולחייך ולעשות רק דברים טובים עם הפה שלנו, בוודאי שנזכה בעזרת השם עוד השנה לבניין בית המקדש השלישי. אמן כן יהי רצון. שבת שלום ומבורך.